רק לידיעתכם, אני מחייך. ערב טוב. אנחנו מאושרים להתחיל בסדרה של קונצרטים סוף כל סוף שאנחנו יוצאים מהבית, ואני מאוד שמח שהגעתם. זה לא פשוט היום, ואני מאוד מקווה שתהנו. אני רוצה להודות לעיריית תל אביב על העזרה בשידור, בצילום. אנחנו, זה עזרה מאוד גדולה, וזה יהיה בכל ארבעת הקונצרטים. יש לנו סדרה, כמו שאתם יודעים, עם תוכנית מאוד יפה, וגם יש לנו ב-25 ביולי קונצרט אנסמבל במוזיאון, אם עד אז עוד יהיה מוזיאון, ואני מאוד מקווה לראות אתכם שם. התוכנית יפה, היא תוכנית שרובה מהיצירות שהיו צריכות להיות ביוני, בקונצרט שבוטל ביוני, וחלק מקונצרט של מרץ, ואני מקווה שתבואו ותהנו. אני מזמין את השלישייה.
תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב לקהל שצופה בנו בכל מקום בעולם, אונליין, ובעיקר לקהל פה באולם התיבה ביפו, הבית של אנסמבל המאה 21, שאנחנו שלושתנו חברים בו. התוכנית הערב היא מאוד מיוחדת עבורנו, גם כי לראשונה אנחנו במקום לגיטימי מול קהל, וזה מאוד כיף, והתגעגענו. אבל גם לולא המצב, כנראה לא היינו יכולים להביא תוכנית מיוחדת כזאת של קונצרט שהוא כולו יצירות לכלי נשיפה מעץ, אבוב, קלרינט ובסון, כשההרכב הזה, המצלול של ההרכב הזה והניחוח שהוא מביא איתו היה השראה להרבה מאוד מלחינים מסתבר. והתוכנית היום בנויה מחמש יצירות, ארבעה מלחינים ומלחינה אחת, וכל אחד מהם לוקח את ההרכב הזה ואת המצלול, את האופי שלו בצורה קצת אחרת ומיוחדת. פתחנו עם יצירה של המלחין ההונגרי שנדור ורש, סונטינה לשלישיית עץ, ושנדור ורש בעצם אחד המלחינים הפעילים בהונגריה בתחילת המאה, הוא היה כמו כמעט כל מלחין בהונגריה בתחילת המאה ה-20, היה תלמידם של קודאי וברטוק, הוא אפילו היה אסיסטנט שלהם בתור אתנו מוזיקולוג, ועזר להם גם לחקור את היסודות האתניים של המוזיקה ההונגרית. ורבים מתלמידיו המשיכו והפכו למלחינים לגיטימיים, ואפילו מהמלחינים הגדולים במאה, כמו ליגטי וקורטאג. וקורטאג הוא למעשה מושא ההשראה של היצירה הבאה שננגן לכם, שהיא של המלחינה ציפי פליישר, אחת המלחינות הוותיקות בישראל והפעילות, והיצירה הזאת נקראת עשרה רסיסים, וציפי פליישר כתבה אותה כשהיא הייתה בעצם בהשראת ביקור שלה בהונגריה, שם היא פגשה את קורטאג ולא היא הקדישה את היצירה. והיצירה מבוססת על מקם ערבי, סולם של מוזיקה קלאסית ערבית, כשההרכב הוא בעצם קלאסי מערבי, וככה פליישר בוחנת את הקשר הזה בין ההילה, בוא נגיד הערבית, הים תיכונית, שההרכב הזה בעצם, כמו שנראה גם ביצירות הבאות, בעיקר בתומסי, יש איזשהו גוון ים תיכוני להרכב הזה, ופליישר ככה לוקחת את המקם הערבי ביחד עם הצבע המערבי ויוצרת איזשהו מיקס, ובעצם בוחנת את המצלול הזה, בוחנת מחדש, כמו שהיא מגדירה את זה במה שהיא אומרת לנו. אז עשרה רסיסים מתוך יצירה של ציפי פליישר, אני רק אקריא לכם את השם של כל פרק, מתחילים באובליגטו, אחר כך קורל בנוסח אריה, אחר כך פרק שהוא סולו לקלרינט, ואז פרק שהוא כעין ריקוד עממי לכולנו ביחד, אז סולו בסון, אחר כך סולו אבוב, פרק שביעי הוא קלסטרים לשלושתנו, הדיאלוגים בשלושה, הפרק התשיעי הוא פוגה בנוסח קורל, ואני חושב אהוב עלינו, מהעשרה, והפרק האחרון, הרסיס האחרון, נקרא קרנבל. תהנו. Thank you.
היצירה הבאה היא של המלחין אנרי תומאסי, שמלחין צרפתי, אבל למעשה את רוב ילדותו בילה בקורסיקה, וכנראה שההוואי הכפרי הקורסיקאי השפיע עליו עמוקות, כי בכלל המוזיקה, בוא נגיד, כפרית, והחספוס הכפרי הזה המשיך איתו לאורך כל יצירתו. היצירה הזאת נקראת קונצ'רטו כפרי, למעשה, קונצרט שמפנטח, והיא בעצם מראה את הצד הזה של הרכב של אבוב, קלרינט ובסון, כשבעצם אנחנו מרגישים את ההילה הזאת של, בוא נגיד, ברוקיות או של רוקוקו סביב הצבע שיש להרכב הזה. ותומאסי זה לא, הוא כנראה זיהה את זה, והיצירה עצמה היא כולה משופעת בריקודים, כל הסוויטה היא סוג של סוויטה ברוקית כזאת, וכל פרק ככה נע בין נאו-קלאסיות, נאו-ברוקיות, בוא נגיד, הצרפתיות, ואולי הניחוח הצרפתי הזה שלפעמים מביא השילוב הזה של טריו כלי נשיפה מעץ. למעשה, כל המלחינים שמלבד ציפי פליישר, גם תומאסי, שנדור ורש,
אחר כך גם לנגן מיו ושולהוף, כולם למעשה פעלו באותה תקופה, זאת אומרת, כולם נולדו בסוף המאה ה-19 או תחילת המאה ה-20, ומי מהם חי יותר או פחות בנסיבות טרגיות יותר או טרגיות פחות, אבל הם כולם בעצם חיו בחצי הראשון של המאה ה-20, והמוזיקה לכלי נשיפה בתקופה הזאת, בעיקר בצרפת, השפיעה רבות בכלל, ואני חושב שאנחנו חווים לתקופה הזאת של שנות ה-20 של פריז, הרבה מהיצירות הגדולות שנכתבו לרכב הזה, וגם ההתפתחות של הכלים למעשה. תומאסי היה מלחין די פורה, למרות שהוא היה ידוע יותר בתור מנצח בזמנו, והיצירה הזאת, קונצ'רטו כפרי של תומאסי, חמישה פרקים לאבוב, פסון וקלרינית. Thank you.
Thank you.
אני חושב שאין כמעט שם, אין כמעט מישהו שקרוב נגיד לעולם המוזיקה הקלאסית שלא שמע את השם דריוס מיו, אחד המלחינים הצרפתיים והמלחינים בכלל הפורים ביותר שאי פעם כתבו, אני חושב שהוא מתחרה רק בטלמן אולי, בכמות היצירות שהוא כתב, ובעיקר מוזיקה קאמרי, זאת אומרת מבחינתו הדבר היחיד שאולי יכול להיות מעל מוזיקה קאמרי זה אופרה. כל מדיום אחר במוזיקה המערבית מבחינתו היה נחות יותר, ואנחנו מודים לו על זה כי יש הרבה יצירות שאפשר לכלול בהרבה מאוד קונצרטים, בעיקר לכלי נשיפה. ומיו עצמו היה יהודי ואני חושב שהוא התנצר באיזשהו שלב, אבל המוזיקה שהוא כתב, המורה שלי ריצ'רד לסר זיכרונו לברכה תמיד היה קורא לזה מוזיקת שמפניה, ואני חושב שמיו כנראה עלה גם על איזושהי נוסחה שבעזרתה הוא פשוט הוציא עוד ועוד יצירות, אולי איזה תוכנת מחשב או משהו שנתן לו את האפשרות פשוט לכתוב עוד ועוד ועוד, והכל מאוד לגיטימי ומאוד מעניין ובעיקר מאוד מהנה, גם לנגינה וגם להאזנה, וכמובן יש שם גם בוא נגיד הפנייה לקהל הרחב ומשהו שהוא יותר קל במרכאות, וגם הפנייה למודרניזם של אמצע המאה ה-20. אנחנו נגיד לכם פסטורלה מאת מיו לשלישייה, היצירה הקצרה בתוכנית אבל מתומצתת ויש בה לא מעט צלילים גם בזמן הקצר הזה.
נסיים את הערב הזה ביצירה אולי כנראה המרכזית של התוכנית שלנו, ואני לא חושב שאני אגזים אם אני אקרא לי יצירת מופת, דיוורטימנטו, דיוורטיסמה של ארווין שולהוף. שולהוף היה אחד מהאסכולה הזאת, אם אפשר לקרוא לזה, אסכולה של מלחינים מאזור צ'כיה, שנמנים איתם גם פאבל הס וגדעון קליין, הנס קראסה, מלחינים שאם הם היו ממשיכים לחיות לאחר מלחמת העולם השנייה, כנראה שעולם המוזיקה בכלל, בפרט, אבל עולם התרבות בכלל, היה נראה אחרת. חבורה של מלחינים שבעצם ראו את כל המאה ה-20, אולי מלמעלה, והצליחו ליצור איזשהו סגנון ששוב, היה מאוד חבל שהם לא המשיכו, כי זה באמת היה יכול לתת לנו אולי את מרב יצירות המופת של המאה ה-20. ושולהוף עצמו היה קצת חסר מזל. הוא היה קומוניסט, הוא היה יהודי והוא היה הומוסקסואל, בתקופה שהשילוב של שלושת אלו לא עזר לו, בוא נגיד בלשון העמתה. הוא לא הגיע לגטו טרזין כמו פאבל הס וגדעון קליין ואחרים. הוא כן הצליח איכשהו לברוח, השיג אישורים, הגיע לאוקראינה, לערבות רוסיה, ולמעשה אחר כך הוא גם חלה ואחר כך הוחזר ומת באיזשהו מחנה ריכוז בגרמניה. אבל במאת השנים שהוא כן הספיק לחיות ולכתוב, הוא כתב כמה יצירות שבאמת הן יצירות מופת לכל דבר, רביעיות מיתרים, יצירות לכלי נשיפה, והשלישייה הזאת, שהיא ממש דיוורטימנטו, עם שבעה פרקים למעשה, ומה שמייחד את שולהוף וגם את האחרים בחבורה הזאת, אבל שהוא הושפע כמעט מכל סגנון שהיה נפוץ במאה ה-20, בתקופה הזאת של שנות ה-20 וה-30 של המאה הקודמת. ומצד אחד ג'אז, מצד שני מוזיקת פולקלור עממית מאזור צ'כיה, מצד שלישי מוזיקה אמריקאית שהפכה גם למאוד פופולרית ביחד עם הג'אז, כמובן זה גם איכשהו דבוז'ק הביא את ההילה הזאת. וכמובן תוך כדי הסתכלות אחורה לסגנונות הישנים יותר, הכתיבה שלו היא מאוד קונטרפונקטית, מאוד משוכללת, והוא פשוט וירטואוז של כתיבה. היצירה הזאת היא די משקפת את היכולת הזאת של שולהוף. אני אגיד לכם שמות הפרקים, הדיוורטימנטו, הפרק הראשון הוא אוברטורה, פתיחה, הפרק השני הוא בורלסקה, הפרק השלישי הוא רומנצרו, סוג של משהו ספרדי כזה, שיר ספרדי. הפרק הרביעי הוא צ'רלסטון, הריקוד הנונשלנטי הזה, הדרום, שדרום אמריקה, אמריקה הדרומית, בוא נגיד. אחר כך נושא ווריאציות ופוגטו, שהוא גם איזשהו, יש שם משהו מדריגלי כזה, בוא נגיד, באופי שלו. אחר כך פרק שקוראים לו פלורידה, ו... עליי הוא הפרק האהוב ביצירה, אבל אני לא יודע מה עם החברים שלי פה, אבל באמת פרק חמוד ביותר, ושולהוף כמובן מעולם לא היה בארצות הברית, ככה שכל ההשפעה הזאת היא כנראה באה מפשוט לקרוא תווים או להקשיב לרדיו. והפרק האחרון הוא רונדינו, מין בקנליה כזאת שמסיימת את, ה,
את היצירה. אני מנסה לדבר כמה שאפשר יותר כדי שנוכל לנוח לפני שאנחנו מנגנים, אבל אני חושב שאמרתי די, ומקווה שאנחנו מספיק, כי היצירה הזאת דורשת מאיתנו הרבה סטמינה. אז הדיברטימנטו של שולהוף, ואיתו אנחנו נודה לאנשי התיבה, רמי, דני וכל השאר, דוד שאחראי פה על כל המערך הלוגיסטי. תודה רבה לכם, ונתראה בקונצרטים הקרובים של אנסמבל המאה 21. Thank you.
Thank you.
Thank you.